גם מצטרף לברכות כמובן. כאשר אפרים פנה אליי סמוך לעריכת הכנס הזה וביקש ממני לערוך סקר דעת קהל על מעמדה האסטרטגי של ירושלים, זה נשמע פשוט. אבל אם אתה רוצה לעשות סקר רציני ואתה סוקר רציני, אתה מבין שיש כאן בעיה קשה של גם של טרמינולוגיה. לכן החלטתי לפתור את עצמי מעונשו של זה וללכת על אתגר אחר. לקחתי את אותו מאמר שאפרים הזכיר מקודם, מאמרם של פרופסור אפרים ענבר וגרשון הכהן על ירושלים, מזכר אסטרטגי, ואמרתי בוא נשלוף משם את האמירות, את הטיעונים המרכזיים שלהם, ונוכיח לצמד החוקרים החשוב הזה שהם טועים, שנמצאים, שאולי הם, אם הם לא טועים, הם צודקים, הם לפחות נמצאים באיזושהי עמדת מיעוט. רוב בעלי הדעה, 64%, סבורים שהאינטרס הישראלי מחייב שליטה מלאה בירושלים ובמרחבים סביבה. רוב בעלי הדעה, 63%, סבורים שחלוקת ירושלים והכנסת גורמים ערבים תסכן את עתיד המדינה היהודית. מבלי להיכנס כרגע להגדרה, מה זה חלוקה ואת מה מחלקים ואיך מחלקים. רוב בעלי הדעה, 58%, מצדדים בקיום ירושלים כעיר מטרופוליטנית הכוללת את גוש עציון בדרום וחבל בנימין שבצפון. רוב בעלי הדעה, 59%, סבורים שחלוקת ירושלים תצמצם את ישראל למדינת חוף צרה. רוב בעלי הדעה, 70%, סבורים ששליטה אפקטיבית בירושלים המאוחדת היא גם מפתח הכרחי לביטחונם של תושבי ירושלים עצבה. ושאלות נוספות ששאלנו, לאו דווקא מתוך יש התייחסות ישירה למאמר הזה, לרוב בעלי הדעה, 68%, חשוב במידע בינונית ומעלה שיהודים יוכלו להתפלל בהר הבית, ועדיין בהר הבית, לרוב בעלי הדעה, 72%, חשוב שמסגרת הסכם שלום תישמר הריבונות הישראלית על הר הבית. אז על פניו, כשאנחנו מדברים כאן על רוב שבין 60-70, אפילו 80%, אבל סביב 70%, סביב 70% כלל הציבור הישראלי בסך הכל מצדד, תומך או מאמת באלף ולא בעין את עמדתם של החוקרים כפי שהזכרתי מקודם. בסקר אחר שאלנו, יהודים, האם יהיה לדעתך יהודים צריכים או לא צריכים לעלות להר הבית, גם אם הדבר יהיה כרוך באלימות ושפיכת דמים מצד הערבים. וברגע שאתה שם כאן איזשהו תג מחיר, ואתה אומר, רגע, זכותנו וחובתנו וכל אחד, וכפי שהוא מרגיש צו מצפונו ומחויבותו הדתית או האידיאולוגית או כל מניע אחר, אבל יש מחיר של שפיכות דמים, כי כבר היו דברים מעולם, ואולי, ושאלה גם אתה שואל את הסקר וכדומה, ולא מזמן חווינו אירועים כואבים, אז כאן אנחנו רואים שהקונצנזוס מצטמק עוד יותר, ו-65% טענו שלא צריך לאפשר. לא צריך לאפשר במחיר של שפיכות דמים ואלימות קשה וכדומה, ורק 35%, שליש אמר כן. עכשיו, יכול להיות שזאת דוגמה לשאלה שגם תלויה בזמן, תלויה בנסיבות, כאשר האווירה מתחממת, מתלהטת, קורים אירועים למיניהם, אבל כפי שאמרתי, שוב אני מחדד, נכדי להיות ישר איתנו, עם עצמי ועם כולנו, בניגוד לעמדות המאוד שנמצאות בקונצנזוס רחב, סביב ה-80% לאורך כל אורכו ורוחבו של הסקר, כאשר עסקנו בסוגיות ספציפיות של תפילה בהר הבית, הרי שכאן המספרים משתנים אפילו בצורה דרמטית. תודה.